הציב יום גמר חתימה טובה למשפחת מרדכי יואל לוקסמבורג, יזכו לתשובה שלמה אמיתית, אריכות ימים, שנות חיים, בריאות שלמה, זרע של קיימת תלמידי חכמים, זיווג הגון לכל זרעם, שפע רוחני וגשמי לעבודתו יתברך, ויזכו לבית מרווח ושכנים טובים וצדיקים, אמן. צריך לכל בעל תשובה לחדש הנהגתו, לבער מקרבו כל סיג מידה מגונה, אף על פי שאין בה עוון פרטי, וכן לקנות לעצמו כל מידה מעולה, ועל זה הזהירו בעל התשובה לעשות סייגים וגדרים, לשמור משמרת תשובתו בעניינים ההם. חילוקי הזמנים והעונות הם מהטובות הגדולות בבריאה בכלל. זה שיש חילוק בין זמנים, ארבעת עונות השנה, זה מהטובות הגדולות בבריאה. אבל לא רק עונות השנה, גם הזמנים שיש, חגים, מועדים, זרע וקציר, בקור וחום, בקיץ וחורף, ויום ולילה לא ישבוטו, וגם במצוות התורה, והיו לאותות ולמועדים, ולימים ושנים. ולמה זה טובות לאדם? כי אדם צריך כל הזמן התחדשות. אם המצב כל הזמן אותו דבר, הוא רק ירד, הוא לא יעלה. ההתחדשות של העונות והזמנים, מעוררים אותו להתחדש. והתורה שיערה של ההתחדשות של האדם יש צורך לזמן אלול בעשרת ימי תשובה, שהם כנגד 40 יום של מתן תורה, וגם כנגד 40 יום של יצירת הוולד, כי לכל חפץ, לכל זמן, ויש עת ומשפט. והגמרא בברכות מהם אומרת, ברוך אדוני יום יום. ורק ביום מברכים את הקדוש ברוך הוא, בלילה לא מברכים? אלא כל יום ביום תן לו מעין ברכותיו. אין יום דומה לחברו. ולכן אם עובר תפקיד הזמן, לכל זמן יש את התפקיד שלו, הרי זה מעובד שלא יוכל לתקון. אם אדם ביטל קריאת שמע שחרית וערבית, האדם הזה כבר לא יכול לתקן את זה. זהו, מעוות לא יוכל לתקון, וחסרון לא יוכל למנות. זהו, לא ימצא את השחרית ולא את הערבית בשמיים. חילוף הזמנים היא תועלת גדולה שההרגל לא שולט. לא דומה זמן זה לזמן אחר. גם סגולת הזמן שונה, וגם מצד ידיעת האדם. וביותר לפני יום הדין, שההתעלמות והשכחה אינם מועילים כלל. לכל הדינים שעברו על הכלל, אם אתה לא שם לב מה היה בשנה האחרונה, כמה מתו, כמה התייסרו, כמה, בכל האופנים, בכל המובנים. אם אתה לא שם לב לזה, ויש לפניך שכחה, ואתה לא רואה מה עבר על הכלל ועל היחיד, דברים שהם לא כדרך הטבע, והרבה עונשים שהיו מידה כנגד מידה, אם לא היית שוכח, היה נקל לך לעלות בזמן הזה. ואם הייתה ניתנת רשות לעין לראות, היית רואה את ההשתנות הגדולה שהייתה בעולם. הבעיה אנחנו שוכחים בכלל, שוכחים, אתם יודעים מה עבר בעולם בשנה האחרונה. והנה הפסד גדול הוא, אם עוברים ימים אלה בלי שום תיקון. מלבד שמחסיר מעצמו התועלת שיש בימים אלו, עשרת ימי תשובה. והירידה היא טבעית במקום עלייה. ולא רק זה, יש גם קטרוק גדול
כי אתה לא מנצל את הימים, דרשו השם בהימצאו, קראו בהיותו קרוב, הקדוש ברוך הוא כביכול יורד לעולם הזה, לסייע לנו בקלות, שהתשובה תתקבל מהרה, ובמקום התקרבות, אתה גורם להתרחקות, ומי שמתרשל בימים אלה, מפסיד את 13 מידות של רחמים, וגם לא מסייעים לו בתשובה, ולהפך, דינו חרוץ, לא רוצים סליחה שלו. ועל זה נאמר לו, יהווה השם סלוח לו, כי אז יעשן אף השם מקנאתו באיש ההוא. כי האדם הזה אומר, בשרירות ליבי אלך. הוא אין לו בעיה. פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. אשר לבבו פונה מעם השם ורבצה בו כל העלה הכתובה בספר הזה ועל ידי זה מתעבים הדינים מאוד נגדו חס ושלום וכל תקוות אנוש ברחמיו כי ירבה לסלוח והוא לא מנצל את זה הפוך וגם השם נותן יד לשמים והוא לא מושיט את היד ליד של הקדוש ברוך הוא שבא לקחת אותו אליו לטובתו. ורבנו יונה כותב, כאשר ישמע מוסר החכמים והמוכיחים כמו השיחה הזאת, יקשיב וישמע, ויקנע, ויחזור בתשובה, ויקבל בליבו כל דברי התוכחות. ושלא יגרע דבר מדבריהם. ובעת אשר ידע האדם, כי יביאו את דינו לפני מלך בשר ודם, הלא הוא יחרד חרדה גדולה, ישית עצות בנפשו, ובכל דרכי החריצות יחיש מפלט לעצמו. באשר לא שת ליבו לדברי השם, יכבד פשעו עליו. ואמרו ריבותינו, זיכרונם ברכה בירושלמי ברכות, פרק א' הלכה א', כל הלומד ואינו מקיים, נוח לו שנהפכה שלייתו על פניו, ולא יצא לאוויר העולם. היה עדיף לו שיהיה נפל, ולא יצא לאוויר העולם. אם הוא לומד ולא מקיים, היה עדיף לו שימות. והמתרשל מהתשובה, לא לבד שאינו מטיב את דרכיו ואין לו שום התעוררות חס ושלום ולא רק שאינו מתקרב לפי סגולת הזמן אלא הוא גורם שהוא מתרחק לגמרי לכן חוב גדול בימי הסליחות האלה הבנויים על רחמים ותחנונים בשלוש עשרה מידות של רחמים שאינן חוזרות רקם, וכן על התשובה לחפש את כל התחבולות להתחזק ולהכין קבלות נאמנות בתורה, בתפילה, בכוונה. כל אלה מתנאי התשובה, כמו שמפורש ברבנו יונה ובחובת הלבבות בשער התשובה. ולהפך בלי תשובה, תפילתו תועבה, כיוון שהתפילה היא במקום הקורבנות, ואם הוא לא עשה תשובה, זבח רשעים תועבה. גם אדם שהקריב קורבן בבית המקדש היה צריך לשוב בתשובה. הקורבן מועיל רק עם תשובה. אז אם לא עשית תשובה ואתה מתפלל, והתפילה היא במקום קורבנות, זה נקרא זבח רשעים תועבה. התפילה לא מתקבלת. מפורש בתורה, פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. שורש זה רק עכשיו שורש, אבל יצמחו ממנו דברים קשים וחטאים גדולים לאחר זמן, ואפילו אחרי דורות. ויתכן שיהיה באדם כוחות, שאינם לפי מצבו באופן רע למעשה.
זאת אומרת, כרגע אין במידות שלו את הרע באופן מעשי, אבל כמוסים כוחות רעים כאלה בקרבו, והם יצאו לפועל כשהוא יהיה בסביבה או בעניינים שיגרמו ויהיו מסוגלים לזה. דוגמת חמדת הממון, כרגע אין לו, אבל אם נגיד הוא יפרוש מהכולל וילך לעסקים או לעבודה, פתאום יפתחו לו עיניים ופתאום חמדת הממון שהייתה כמוסה אצלו תצא וישעבד את עצמו לעבודת עבד כל ימי חייו. או שלא יחשוש לגזלה. מצאו אחד עכשיו בסין שקיבל שוחד ב13 מיליארד מחסנים של לבנים, של זהב ושטרות וכל מיני דברים. לא יאומן כי יסופר. מתי תשתמש בזה? מתי? מה האיסוף הזה? זה רק בשביל שנוכל להגיד זה בדרשה. כל מה שהוא אסף זה שנוכל להגיד בדרשה. אין סיבה אחרת. אבל מכל מקום, במסגרת של התורה, הכוח הזה מוגבל. כשאתה נמצא בתורה, זה מגביל את הכוחות הרעים שתמונים באדם. התורה שומרת עליך. אבל במצב אחר, הכוח הזה יכול להתפשט באופן שפל מאוד, ונגד דינים מפורשים בחושן משפט. בלי שום בעיה, אדם יכול להשתנות ולהיות ממש פושע גדול. ורואים שאלה שפורשים לאט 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 בסוף פורקים עול לגמרי. יצרה לא משאיר אותם במצב ככה ביניים, אין דבר כזה. למטה למטה. וטובעים את האדם על הכוחות האלה שנמצאים בו ויכולים לצמוח אפילו במשך דורות. טובעים אותו כבר. איך השארת אותם? תקראו שערי קדושה של המרחו. הוא אומר כמה צריך לבער את המידות הרעות ולקנות את המידות הטובות. בהתחלה תראו. וכן פרש הגאון באדר את אליהו על הפסוק הזה וזה לשונו. ומה שנאמר שפסל מיכה עבר עם ישראל בים. בעלו היה כמה מאות שנה ביניהם. בין פסל מיכה שעמד ממתי שהם עברו בים. מאות שנים עברו. אבל השורש שצמח ממנו האיש מיכה שעבד הפסל, השורש הזה כבר עבר עם מים. מאות שנים. התפתח הדבר. וצריך לומר שאפילו שהיה כתוב בקריאת ים סוף ויאמינו באדוני ובמשה עבדו, אבל בשורש היה פגם, וממילא הייתה התרשלות קטנה שהניבה פרי כזה מתועב והוא נטבע על זה. אותו דבר שכתוב שהיה בשורש שלהם עדיין עבודה זרה, לכן הם עשו את העגל. דנים את האדם גם על השורשים התמונים בו, לכן חייב לשרש, לעקור מן השורש מידות רעות ולסגל מידות טובות. ועצה גדולה להתקרבות בימים האלה זה זיכוי הרבים. זאת העצה הגדולה. מלבד מה שאמר חובת הלבבות בשער אהבת השם, שלמדתם את זה באחרונה, שבזה נכפה לזכות לאין שיעור, הרי בזה אין הפרעת היצר גדולה כל כך. ובבחינת בא ללמד ונמצא למד. כשאתה מזכה את הרבים, אתה גם פועל על עצמך. ככה אמר רבי יונתן אייבשיץ, מה שאני נותן דרשות זה יותר בשביל עצמי. כי כשאני אומר לאחרים מה לעשות, זה שומר אותי מלא לעשות. כי כולם מסתכלים, אתה אמרת לנו צריך לעשות. אז זה שומר עליי שאני ודאי אעשה.
אז זאת אומרת, אם אתה מזכה את הרבים, זה השמירה הכי גדולה. וגם מתעורר בהרבה פרטים, שבדרך כלל אין אדם רואה חובה לעצמו. וחוץ מזה, מונח בזה גם כבוד שמיים, שזה תכלית הבריאה, לקרב את הרחוקים לאביהם שבשמיים. זה כבוד שמיים. כשמתרחקים ממנו, זה חילול השם. כשחוזרים אליו, זה כבוד שמיים, קידוש השם. וזה גם חסד אמיתי. אין חסד יותר מזה. כתוב שחסד של אמת זה חסד עם המתים, נכון? מרשעים הקרויים. מתים. ואם אתה עושה חסד איתם, זה חסד של אמת. אדם היה מת. ואתה חיית אותו. אומר רבי יונתן אייבשיץ, שמי שמחזיר בתשובה יותר גדול מאליהו ואלישע. מה הם עשו אליהו ואלישע? חיו מתים. אז הוא אומר שזה תחיית המתים האמיתית, כי אתה מחיה פה את הנשמה של המת. הם יחיו את הגוף של המת. ולחיות נשמה של המת, זה הרבה יותר מלחיות את הגוף של המת. וזאת תחיית המתים האמיתית. במעלת המחזיר בתשובה יותר מאליהו ואלישע בעניין זה. והעניין הזה של זיכוי הרבים הוא ההפך משורש פורה ראש ולענה. לכן אנחנו נקראים שופר. שופר, שורש פורה ראש ולענה. שופר. ההפך משורש פורה ראש ולענה זה השופר. שמחזיר בתשובה. היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. אם שופר מגיע לעיר, אנשים לא יהיו חרדים, לא יחרדו. ודאי שהם יחרדו. ובפירוש אבן עזרא, כי הראש מזיק את השלמים והוא מהחולאים המדביקים. אם יש שורש פורה ראש ולענה, זה צמחים. שהם מרים, רעים, ארסיים. אם יש שורש כזה אצל מישהו, אז זה מזיק גם לאנשים שלמים שהוא נמצא בסביבתם, וזה חולי מדבק. וכן הספורנו פרש, שחושב להדיח רבים אל דעותיו הנפסדות, הוא לא רק רע ומקולקל, הוא שואף לקלקל אחרים, למשוך איתו עוד. זה שיש לו שורש, פורה ראש ולענה. אלה שיוצאים מפה, זה לא סתם יוצאים. זה שורש היה, והוא פורה ראש ולענה, והם נסים גם להוציא אנשים. ככה זה עובד. ככה אומר הספורנו. כי הוא חושב להדיח רבים אל דעותיו הנפסדות. וזהו היסוד שלא יובה השם סלוח לו. על זה הקדוש ברוך הוא לא סולח ולא מוכן לסלוח. ויעשן אף השם באיש ההוא, ונחרטה נפש ההיא. וכידוע, שמרובה מידה טובה ממידת פורענויות. אז אם הוא רוצה למשוך אנשים, ולהפיל אותם, ולמשוך אותם לדעות הנפסדות, וזה העונש, אז מידה טובה מרובה פי 500, מי לוקח את האנשים למידות הטובות, לדעות המעולות, להשיב אותם בתשובה, מקבל שכר פי 500 משכר רגיל שאדם מקבל שעושה מצוות. ולכן התחבולה הגדולה בימים אלה שנותרו לזכות להתקרבות, איך תתקרב לשם הכי קרוב, הכי קרוב שאפשר? על ידי זיכוי הרבים. כל אחד יתפוס את עצמו וקדימה, מה שאפשר לאסוף זכויות, זכות את הרבים, דיסקים, הרצאות, פעילות וכולי. כידוע, במהרה בימינו נזכה לראות בגאולת ישראל. אמן. רבי חנניה אומר הנשיא אומר עושה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל ותקוות ארצות שנה אמור אדמה וסלמה נסית גרדיל תראו ידי